וברוכים השבים לעוד סרטון בערוץ שלי. אני רוצה להגיד תודה באופן אישי לכל אחד ואחת מכם על התגובות החמות והברכות שלכם על זה שבישרתי לכם שאני בהריון. זה פשוט חימם לי את הלב ועשה לי נעים נעים. ובעקבות הסרטון שלחתם לי מלא הודעות באינסטגרם ושאלתם אותי כל מיני שאלות על ההריון ודברים כאלה. באמת שאחד הדברים שהכי ביקשתם לראות בסרטון הקרוב זה בעצם שאני אספר לכם על הבדיקות שעשיתי במהלך ההיריון עד עכשיו. כן, אל תשימו לב לזה שאין לי אוויר. אני כל ההיריון הזה מתחילתו ועד עכשיו, וכנראה שזה יהיה עד הסוף, זה רק יחמיר בתחושה שאין לי אוויר. אז פשוט תתעלמו. מתנצלת שאני רוצה להתנשף הרבה. זה מה יש. אז החלטתי ככה באמת לרכז את כל בדיקות ההיריון שעשיתי בהיריון הזה. ולשתף אתכם למה עשיתי, כמה עשיתי, איפה עשיתי, ובאמת ככה מהמקום שאני חושבת שאצלי זה הריון רביעי עם ילד שלישי שתודה לאל אמור להיוולד ונקווה שהכל יסתיים בשלום, אז יש לי קצת ניסיון מהריונות קודמים, וגם מהריון הזה כבר אני בשבוע 26, כמעט בלבד, זה כאילו טס לי. אז כן, אני פשוט משתפת אתכם בכל הבדיקות שעשיתי בהיריון הזה. איזה פתיח ארוך. יאללה, עכשיו שפשוט נתחיל, וכן, אני אשתה מים כל שנייה תוך כדי. אני צמאה ואני אעביר כל ההיריון הזה. ככה זה הריון. אז נתחיל בעצם מהבדיקה הראשונה שעשיתי. הבדיקה הראשונה שעשיתי הייתה בשבוע 7, לפני היום הראשון של המחזור, בעצם בבדיקה הזאת עדיין לא ראו דופק, ראו שק הריון וראו את החלבון, אבל לא ראו עדיין דופק. מה שיכל להצביע על שני דברים, אחד שזה עובר שעוד לא התפתח, וכנראה שהיה בשבוע מאוחר יותר, ואז זה אומר שפשוט הביות שלי היה מאוחר יותר מ-14 יום מהיום הראשון של המחזור, או האפשרות השנייה שבעצם לא נקלט הריון. והייתי אמורה לעבור הפלה. חזרנו לבדיקה נוספת בשבוע 9, שבועיים לאחר מכן. תודה לאל, בבדיקה הזאת כן ראו דופק, וזה אומר שהעובר נקלט. לפי הגודל הוא התאים באמת לשבוע 8 ולא לשבוע 9, מה שמצביע על זה שהביוץ הוא היה ארוך יותר, כמעט 3 שבועות ולא שבועיים לאחר המחזור. זה דבר שידוע, מוכר, קורה, אבל כן, בשבועיים האלה אני יכולה להגיד לכם שגם אני וגם בעלולי לא נשמנו, והיינו בלחץ של אוקיי, מה קורה, במיוחד לאור העבר שאנחנו כבר מכירים הפלות, הפלה, לא הפלות ברבים. אז כן, היו שבועיים שהיו מתוחים מאוד, היינו בלחץ, אבל כל הזמן השתדלנו לשמור על חיוביות, אבל ברגע שראינו דופק ופשוט את התאריך המשוער הזיזו לי בשבוע, מה שאומר שמאותו רגע שחללו לי את התאריך המשוער מיום המחזור הראשון שבאמת היה לשבוע לאחר מכן. הכל סבבה, בואו, העיקר שיש דופק והעובר בריא. לאחר מכן, וכל הבדיקות שעשיתי שאני הולכת להגיד לכם, וגם השבוע 26, זה כבר לפי התאריך המשוער החדש, אחרי שבעצם הזיזו לי את התאריך בשבוע. בשבוע 12 או 11, סוף 11, עשינו בדיקה של שקיפות עורפית. בבדיקה הזאת בעצם בודקים את נוזל עמוד השדרה בעורף של העובר. יש טווח מסוים שהנוזל אמור להיות בו, ואם הוא גבוה מדי או נמוך מדי מהתוצאה הזאת, יש חשד שהעובר לא מתפתח בצורה תקינה. דבר נוסף שהם בודקים בבדיקה הזאת זה את גשר האף של העובר. תודה לאל, הבדיקה הזאת עברה בשלום. בעיקרון, יחד עם הבדיקה הזאת צריך לעשות גם חלבון עוברי, שזו בדיקת דם, צריך לעשות זה בסמוך אחד לשני. בכל ההריונות עשיתי את זה, חוץ מהפעם לא עשיתי את הבדיקת דם, כי הרופא אמר לי, הרופא שעשיתי אצלו את השקיפות, הוא בעצם אמר לי שאם אני עושה מי שפיר אז אני לא חייבת לעשות את החלבון עוברי, כי זה בעצם בודק את אותם הדברים פחות או יותר, ובגלל שזה היה סמוך לטיסה שלנו לחול בקיץ אז פשוט ויתרתי על זה. הריון רביעי, פשוט יאללה.
אז זרמתי עם זה, אל תלמדו ממני, תעשו את כל הבדיקות, אבל השקיפות יצאה תקינה. בדיקה נוספת שעשינו זה את הסקירה הראשונה. את הסקירה הראשונה עשינו בשבוע 14, כמעט 15, האמת שדי גבולי כאילו לקראת הסוף של הבדיקה הזאת. אמורים לעשות אותה אפילו בשבוע 12. בשלב הזה כבר ניתן לגלות את מין העובר, שזה מה שיקרה לנו. בודקים באמת את כל האיברים של העובר, בודקים שהלב שלו מתפתח כמו שצריך, בודקים את הכליות, את המוח, את הכבד, את הריאות, באמת, בודקים הכל, כולל את המיקום של ארובות עיניים, והאם האוזניים כבר מתחילות להתמקם במקום שלהם. וסופרים כמובן אצבעות בידיים ברגליים, מודדים אורך, יש כבר איזושהי הערכת משקל שנכונה לאותו למועד הבדיקה. בדיקה מאוד מרגשת, במיוחד שאני הייתי בלחץ מכל הבדיקות ורק רציתי לראות, להגיע ולראות, במיוחד בשלב הזה שעוד לא מרגישים את העובר, רק רציתי לבוא ולראות שיש דופק והכל בסדר והעובר בסדר, פחות הדאיג אותי. לא הייתי בשום שלב בלחץ שהעובר לא יהיה בסדר משאר הבחינות, רק אותי הדאיג שיהיה דופק. היגיון של אישה בהיריון. שוב, זה בגלל הניסיון שלי בעבר, ואני חושבת שכל התקופה הזאת פשוט הסתובבתי במין לחץ עם עצמי של רגע, יש דופק, העובר בסדר, וכל עוד לא מרגישים אותו, זה תחושה של חוסר הוודאות הזאת, שאת יודעת שגדל לך משהו בבטן, אבל את לא יודעת מה קורה איתו כל הזמן, וזה נורא מלחיץ. חברה שלי שבהיריון הרביעי השתמשה במכשיר של שמודד תנועות עובר, אמרה, המליצה לי לקנות מכשיר כזה או לזכור, ואמרתי לה, תקשיבי, מאיך שאני מכירה את עצמי, אם יהיה לי מכשיר כזה בבית, אני פשוט אהיה צמודה אליו כל היום, ואני אבדוק כל היום תנועות עובר, אז לא כדאי שיהיה לי. בשביל לשמור על השפיות הנפשית שלי, לא הבאתי מכשיר כזה, כמובן שכל אחת צריכה לעשות את מה שנוח לה ואת מה שמרגיש לה נכון. בשבוע 19 עשינו את הבדיקת מי שפיר. עשיתי גם עם ליה ובן, פשוט ההיריון שנפל, כבר לא הגעתי לשבוע הזה, אז לא היה צורך. אבל כן היה בתוכנית לעשות. עשינו את זה, אני חושבת שבעיקר בשביל השקט הנפשי. אני באופן אישי לא מתרגשת מהבדיקה עצמה. עברתי את שלושת הבדיקות של המי שפיר בצורה תקינה. לא היו לי תופעות לוואי, היא לא כואבת, זו בדיקה שהיא פשוט כמו בדיקת דם רק בבטן, אבל בגלל שזה בבטן אז זה מרגיש לנו נורא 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 מוזר ומפחיד בהתחלה. הרופא היה מדהים, אני בפעמים הקודמות עשיתי אצל דוקטור לקסמן שמקבל באסותא באופן פרטי, והפעם הוא לא יכל לקבל אותי כי זה בדיוק הייתה תקופה שהוא היה בחופשה, אז עשיתי את זה אצל דוקטור יורם גאון, אם אני לא טועה, אני אשים לכם כמובן את כל הפרטים למטה, גם דרך אסותא. בגלל הגיל שלי, אז קיבלתי את הבדיקה הזאת בעצם ללא עלות הפעם, שזה היה נורא נחמד, וגיליתי שמאז שילדתי את בן וליוש, ועשיתי איתם את הבדיקת מי שפיר, עכשיו בעצם מקבלים מהמדינה את הבדיקת מי שפיר, כולל הצ'יפ הגנטי המצומצם, הבסיסי ביותר. ועשיתי עם ליה, עם בן כבר הייתה אפשרות להרחיב את בדיקת מי השפיר לצ'יפ גנטי ולא עשיתי את זה. אני לא בלחץ, אני לא מאלה שעושים עכשיו את כל הבדיקות המקיפות, אני אומרת לעשות את הבסיס בשביל השקט הנפשי, אבל לא להשתגע. עכשיו אחת הסיבות שגם עשינו את המי שפיר זה גם בשביל השקט הנפשי שלנו וגם כי המשפחות ביקשו בגלל איזושהי היסטוריה שיש לנו באחת המשפחות, אז עשינו את זה שוב בשביל השקט הנפשי של המשפחה ושלנו. אני עברתי את זה בשלום, לא היו לי תופעות לוואי, שום תופעות לוואי, התופעות הלוואי שתמיד, הדברים שמפחדים בהם, מהם בבדיקות מי שפיר, אחד זה שהמחט תפגע בעובר. אני יכולה להגיד לכם שבשלושת המי שפיר שעשו לי וגם מה שדיברתי עם חברות,
תמיד עושים את זה עם אולטרסאונד על הבטן ומחפשים מיקום כמה שיותר רחוק מהעובר עצמו. גם משהו שהרופא הסביר לי בפעם הקודמת וגם הפעם, זה שהעובר מרגיש שקורה משהו, שיש איזשהו לחץ, והוא פשוט זז באופן טבעי משם. מה שכן אומרים לפני הבדיקה, עושים אותה בדרך כלל בבוקר, ממליצים לא לשתות ולא לאכול דברים ממותקים או עם קופאין, שוב כדי לא להעיר ולא להפוך את העובר לפעילי מדי באותה שעה. אז פשוט שתיתי תה ירוק ואכלתי כריך עם ביצה ואבוקדו, שזה ארוחת בוקר רגילה שלי, ואת הקפה שתיתי אחרי הבדיקה וטפו הכל בעבר בשלום. ההוראות לאחר הבדיקה הם מנוחה במשך יומיים. אני לא יודעת אם זה כי אנחנו בלחץ על ההיריון הזה בגלל העבר שלנו, או כי גם בלו לי קצת גילה יותר רגישות הפעם, פשוט נשארתי בבית והייתי יומיים באמת, הוא לא נתן לקום מהספה ברמה שגם כשקמתי לעשות פיפי קיבלתי אבל למה את קמה במיטה? אז כזה, אבל כן, אסור להרים דברים כבדים, אסור להתאמץ, אסור לעלות במדרגות. אמרו לי כל 2-3 מדרגות צריכה לעשות הפסקה, עכשיו יש לי בית למדרגות. אז אני אומרת, קחו את הכל באיזי, תשתו הרבה מים, תעלו במדרגות פשוט בקצב איתי, לא להתאמץ מדי והכל עובר בשלום. יש כאלה שגם מקבלות מיני צירונים, התכווצויות של הרחם בגלל המחט שבעצם פוצעת את הרחם. טפו, לא היה לי שום דבר באמת, עברתי את זה בשלום, שלום חמוד, בדיוק מדברת עליו, אז הוא מתעורר. הבדיקה הזאת הרבה פחות מפחידה ממה שהיא באמת. בדיקה נוספת שעשינו זה בשבוע 23, אם אני לא טועה, 24, סקירה מורחבת. איך שהרופא שלי תיקן אותי, עכשיו אני לא מלווה באופן פרטי אצל הרופא, אני מלווה על ידי רופאת נשים ממכבי. זה לא אותה רופאה שליוותה אותי בהריונות של יוש ובן, כי פשוט היא בכפר סבא וזה היה לי קצת מאמץ מדי לנסוע כרגע מהבית לשם, אז מצאתי רופאה שאני סומכת עליה פה ליד הבית. פשוט רופאה מקסימה עם המון ניסיון, והיא עובדת בבית חולים שקרוב לבית שלי, אז ככה שיש מצב שאפילו נלך ללד שם רק כי יש שם רופאה שאני מכירה וזה תמיד כיף. אז אני מלווה על ידי רופאה מקופת חולים. את כל הבדיקות עשיתי אצל רופאים שאני סומכת עליהם ומכירה אותם דרך קופת החולים, לא עשיתי שום בדיקה באופן פרטי באף אחד מההריונות האמת היא, חוץ מהמי שופיר שעשיתי עם ליה ובן כי לא הגיע לי מהמדינה. אז הרופא שעשיתי אצלו את השקיפות ואת הסקירות זה אותו רופא שגם עשה לי את הבדיקות האלה עם ליה ובן, רופא שאני סומכת עליו וטפו טפו טפו הכל עובר בשלום. היו כאלה שאמרו לי שהגישה שלהם זה שהם מעדיפים שסקירה ראשונה וסקירה שנייה יעשה רופא אחר, עוד עין שמסתכלת, יש בזה משהו, לא הרגשתי צורך אז עשיתי אצל אותו אחד. כמובן שאם חסוכה הייתה מתגלה בעיה כלשהי או חשד למשהו, אז אני מניחה שהיא הולכת לעשות בדיקה נוספת אצל רופא נוסף. לגבי הסקירה המורחבת, כשאמרתי לו שבאתי לסקירה המורחבת, אז הוא אמר תני לי לתקן אותך רגע על הדקויות של השמות של הבדיקות. עושים סקירה מורחבת של הקופת חולים, שזה בעצם דברים בסיסיים שהקופת חולים מגדירה שצריך לבדוק. יש אפשרות לעשות בדיקה נוספת בתשלום נוסף באופן פרטי שהיא מורחבת יותר, ואין שם הגדרות מדויקות, כל רופא בעצם בודק את מה שנראה לו חשוב. אין איזה צ'קליסט מיוחד שאומר אוקיי, זו בדיקה מורחבת, זאת לא. כמובן שבחרתי להמשיך בבדיקה הרגילה שקופת חולים מכבי חושבת לנכון שזה, או משרד הבריאות שחושב שזו הבדיקה הנחוצה. גם בבדיקה הזאת בעצם בודקים את כל האיברים של העובר, ממש יש צ'קליסט שעוברים ובודקים, בודקים שוב את איברי המין של העובר, בודקים שהלב פועל בצורה תקינה והדם זורם בצורה תקינה בין החדרים, את הכליות, את ה... ממש רואים כבר פנים, זה ממש מגניב, ובדיוק השווינו תמונה שלו מהבטן, מהבדיקה הזאת, לתמונה שבן רק נולד, וזה ממש נראה אותו פרצוף, כאילו מדהים, זה פשוט מדהים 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 שכאילו כבר מקבלים מושג איך הילד הולך לראות כשהוא הולך לצאת החוצה. אני חייבת לציין שבכל הבדיקות התרגשתי מאוד, וזה פשוט מרגש כל פעם מחדש לראות אותם זוזים בתוך הבטן, והם כבר אשכרה
יצורים חיים, ובבדיקה הזאת ראינו גם איך הוא פותח את הפה ושוטט מהשפיר. זה פשוט מהמם, אני לא יודעת, אותי זה מרגש ברמות. אחרי המי שפיר עשינו את הסקירה המורחבת, ולפני שבוע וחצי עשיתי גם את הבדיקת סוכר. בדיקת סוכר עושים בשבוע 24-25, הבדיקה הראשונה של 50 גרם, נותנים לכם פשוט לשתות מים שממיסים בתוכם 50 גרם של סוכר. זה לא סוכר שיש לנו בבית, זו תמיסה מיוחדת שהאחות בקופת חולים נותנת אותה. שותים אותה, צריך להגיע בצום לבדיקה הזאת. עשו לי על הדרך כבר בדיקה דם מורחבת. עשו לי ספירת דם, בדיקת ברזל ודברים נוספים. מחכים שעה, בשעה הזאת אסור לשתות מים, אסור לאכול. ולאחר שעה אחרי ששותים בעצם את התמיסה הזאת שהאחות מכינה, לוקחים את הבדיקה דם. כדי לעבור את זה בקלות, כי המים נורא מתוקים וזה נורא קשה לשתות את הדם, משהו שעוד הרופאה הראשונה שלי המליצה לי לעשות ועשיתי את זה בכל הבדיקות, זה להביא מיץ מלימון שלם בקופסה איתך, למזוג את זה פנימה, אין שום בעיה עם זה, זה לא משפיע על הבדיקה בשום צורה, ולשתות את זה, זה פשוט הופך את זה להרבה יותר נסבל. אז עברתי את הבדיקה הזאת לפני שבוע וחצי, הסוכר שלי, תודה לאל, תקין, היה ככה גם בכל ההריונות הקודמים. מה שכן, הברזל שלי נמוך, שזה משהו שהיה לי בהריונות הקודמים לא ברמות כאלה, אז כרגע הרופאה שלי פשוט הגדילה לי את המינון של הברזל שאני צריכה לקחת ביום יום, ונתנה לי כבר הפנייה נוספת לבדיקות דם בשבוע 29, ואם היא תראה שעדיין יש לי מחסור מאוד גדול בברזל, היא בעצם מפנה אותי לעירוי של ברזל. אני מניחה שבגיל 38, הריון שלישי, רביעי כבר, הגוף פשוט לא מצליח להשלים את המאגרים כמו שצריך, והעובר לוקח הרבה מהם, אז אני אומרת, כל עוד זה רק הברזל ואפשר לטפל בזה בעירוי, הכל בסדר, אנחנו נעבור את זה בשלום. חשוב לי לציין שזה לא קשור לתזונה. אני חייבת לציין שבהיריון הזה התזונה שלי הרבה יותר מסודרת ותקינה מכל ההריונות הקודמים. עליתי, אני חושבת שאני עולה בממוצע בין 12-14 קילו בהיריון, ואני חושבת שאני גם בקצב הזה בהיריון הזה. אני אוכלת באמת ירקות, בשר, הכל, ועדיין חסר לי ברזל, זה לא קשור לתזונה. פשוט עניין של איך הגוף מתפקד בהיריון. אז כן, אנחנו נצטרך לעשות בדיקה חוזרת ולראות האם אני צריך את העירוי ברזל או לא, אבל בעיקרון זה משהו שכרגע על הפרק, ואנחנו נצטרך לראות מה קורה בשבועות הקרובים. כל חודש משבוע 12, אני בעצם פעם בחודש מגיעה למרפאת אחיות של קופת חולים, למעקב הריון, ששם מודדים לחץ דם, משקל ובודקים את השתן, האם יש חלבון בשתן. תודה לאל, כל הבדיקות שלי תקינות כרגע, הלחץ דם שלי תקין, אין איזה תופעות מיוחדות, וזה עושים עד הלידה עד שבוע 40. משבוע 40, אם אני זוכרת נכון, ב-39, מתחילים להפנות כל 3 ימים לבדיקה כזאת אצל האחות, שגם כוללת מוניטור. וזה משבוע 40 אם אני לא טועה. רק לראות שהכל בסדר, שאין רעלת הריון חס וחלילה, ושהעובר ממשיך להתפתח כמו שצריך. הסכנות זה שבעצם הם מפחדים שהשיליה תהיה ישנה מדי, ולא תוכל לספק לעובר בעצם את מה שהוא צריך, אז הם הולכים on the safe side ומוודאים שהכל תקין. אני מבקרת פעם בחודש, חודש וחצי אצל רופאת נשים שלי, שעושה לי בדרך כלל אולטרסאונד, אולטרסאונד בטני חיצוני, שבעצם רק לבדוק שהעובר בסדר, ונותנת לי את ההפניות לבדיקות הבאות, ובדיקה נוספת חדשה שנוספה לי שוב בגלל הגיל של ההריון, זה שבעצם בשבוע 32 אני צריכה ללכת להערכת משקל, עושים אולטרסאונד ולפי הגודל של העובר פחות או יותר מעריכים את הערכת משקל הצפויה בלידה. עושים שתי בדיקות כאלה במהלך ההיריון, שבוע 32 ובשבוע 38-9, שזה קרוב יותר למועד של הלידה. רק רוצים לפסול את האפשרות שהעובר לא יהיה גדול מדי, שהוא גדל כמו שצריך ושלא צריך מעורבות כירורגית להגיע בעצם לקיסרי. אלה הבדיקות שאני עשיתי, שאני הולכת לעשות, שאני יודעת שאני אמורה לעשות, לא ידוע לי על משהו נוסף. דבר נוסף אחד ששכחתי זה שאמורים לעשות
את החיסון שאלת משבוע 27 והלאה. יש לי כבר הפניה לזה, אני אעשה אותה בעוד שבועיים, בדיוק היום הייתי במגע בחיות, וככה היא בעצם אמרה לי לבוא בעוד שבועיים ולעשות את החיסון. וממליצים לעשות חיסון שפעת. אני באופן אישי לא עושה בשנה שעשינו חיסון שפעת, אני והילדים וכולנו היינו יותר חולים בדרך כלל. אני אומרת, אם שומרים על תזונה בריאה, ואנחנו יחסית באמת משפחה בריאה, באמת, כאילו אין איזה מחלות כרוניות שמסתובבות פה, נקווה שנעבור את החורף בשלום, אין מה לעשות. חיסון שפעת זה לא מה שיציל אותי. אז כן, אני מדלגת על החיסוני שפעת. כמובן שהילדים שלי כאן מחוסנים כל שאר החיסונים, אבל גם זה אני אשתף אתכם בסרטונים נוספים אם תרצו. מקווה שלא חפרתי לכם מדי, מקווה שהסרטון הזה היה מעניין עבורכם. אם כן, אז פשוט תעשו לייק, תשאלו אותי שאלות נוספות, תגיבו על הסרטון, ואני אענה לכם על כל השאלות בסרטונים הבאים. אני אוהבת אתכם מלא, ונתראה בסרטון הבא. ביי.